שלום, אני פרופסור יוסי לוי בלז, אני פסיכולוג קליני, אני ראש המרכז לחקר האובדנות והכאב הנפשי על שמה של יור צפתי במרכז האקדמי רופין, חבר הנהלה בעמותת בשביל החיים. ב-20 שנה האחרונות אני חוקר, מטפל, יועץ ומרצה בתחום של מניעת אובדנות. התאבדות היא תופעה שאנחנו בדרך כלל כמעט לא שומעים עליה וכמעט לא יודעים עליה, כי היא פשוט לא מיוצגת בתקשורת, אבל היא תופעה קיימת ושכיחה הרבה יותר ממה שנדמה. מעל מיליון איש מתאבדים מדי שנה בעולם. עד 2025 אנחנו מצפים, על פי ארגון הבריאות העולמי, לעלייה דרמטית נוספת, עד כדי שאדם יתאבד על הגלובוס כל 25 שניות. מתוך מיליון המתאבדים האלה, 150 אלף הם צעירים עד גיל 25, שחייהם לפניהם, ובכל זאת הם בוחרים לסיים את החיים בגלל כאב נפשי בלתי נסבל. גם בישראל התופעה הזאת קיימת אולי אפילו יותר מדי. התאבדות היא סיבת המוות השנייה בשכיחותה בקרב בני נוער אחרי תאונות דרכים. 500 ישראלים מתאבדים כל שנה בישראל. זה פי אחד וחצי ממספר ההרוגים בתאונות דרכים, ועדיין התקציבים למניעת התופעה הם נמוכים כמעט בלתי קיימים. השאלה הראשונה ששואלים וחושבים עליה כשמדברים על אובדנות, האם האדם האובדני באמת רוצה למות? המיתוס אומר שהאדם האובדני רוצה למות ואין לנו מה לעשות כדי לעזור לו ולהציל את חייו כי אם זה מה שהוא רוצה, אז זה גם מה שהוא יעשה. המיתוס הזה הוא פשוט שגוי והצרה היא שהוא לא רק שגוי אלא ממש עולה לנו בחיי אדם. מחקרים מהעולם ומישראל מלמדים שהאדם האובדני הוא אמביוולנטי עד הרגע האחרון, לפעמים אפילו אחרי הרגע האחרון. הוא רוצה מאוד למות אבל במקביל הוא מחפש מוצא. הוא רוצה שמשהו יקרה כדי שהוא יוכל להמשיך להישאר בחיים. זה מתועד מאוד יפה בסרט הדברים השכיחים שמתרחשים בכל התאבדות, שכתב אולי החוקר הגדול ביותר בתחום האובדנות, אדווין שניידמן. הוא מתאר שם שהעמדה הפנימית בהתאבדות היא של אמביוולנטיות. זה נקרא פרלמנט הנפש, הקולות שנשמעים באדם האובדני בעד ונגד הפעולה האובדנית. כשאנחנו שואלים צעירים למה הם עשו את הניסיון האובדני, הם אומרים לנו, רציתי למות, אבל הם גם אומרים, לא יכולתי להמשיך לחיות עם זה ככה. אם הייתה לי דרך אחרת, הייתי רוצה להמשיך לבחור בחיים. והם נותנים לנו סיבות כמו, רציתי לגרום לאחרים שיבינו מה אני מרגיש, רציתי שמחר בבוקר, אחרי הפעולה האובדנית, אנשים יבינו וייתנו הכרה לכאב שאני חווה. כלומר, הם מדברים לא רק על האקט האובדני, אלא גם על מה יקרה אחר כך, ומתארים כאן את האמביוולנטיות בפעולה. אחד מהתיאורים המשמעותיים ביותר בהקשר של אמביוולנטיות מגיע אלינו מהגולדן גייט ברידג', גשר הזהב בסן פרנסיסקו. אחת מהאתרים השכיחים ביותר להתאבדות ברחבי הגלובוס. למעלה מ-1,700 התאבדויות התרחשו מהגשר הזה ממש ב-80 השנה האחרונות. והתיאור הוא סיפור על קווין היינס, בחור צעיר, בן 21, עם הפרעה ביפולרית שמגיע לגשר במטרה לקפוץ. הוא עומד חצי שעה... על הגשר וחושב האם לעשות את הפעולה או לא, ואז הוא עובר את המעקה וקופץ. במזל הוא ניצל ולא מת למרות שהוא מקבל מכות קשות בכל חלקי גופו שהצריכו ניתוחים מורכבים. אבל קווין היינס מאפשר לנו הצצה למה קורה אחרי שהאדם עשה את הפעולה האובדנית. והוא מספר לנו שבארבע השניות האלה, שבין המעקה ובין הנפילה עם האימפקט למים, הוא אומר לעצמו, מה עשיתי לעצמי? אני לא רוצה למות. זהו, נגמרו החיים. והדבר הזה מתאר אולי יותר מכל את האמביוולנטיות. עד הרגע האחרון ואולי אפילו אחר כך. וזה חשוב לנו, חשוב מאוד כמי שרוצה להציל חיים מהתאבדות, כי זה אומר שכשאנחנו פוגשים אדם אובדני, אנחנו צריכים להקשיב לשני הקולות השונים. הקול הזה... שרוצה למות ולקחת אותו ברצינות מלאה, אבל גם לחפש רמזים, ניואנסים, אמירות, או אפילו להנכיח בעצמנו את הקול השני. זה שרוצה לחיות, זה שמחפש מוצא והקלה מהכאב הנפשי הבלתי נסבל, שהביא את האדם אל הגג מלכתחילה. לאמביוולנטיות הזאת יש ערך לא רק ברמה התיאורטית אלא גם ממש ברמה המעשית. מכיוון שהאדם הוא אמביוולנטי, אם נוכל לעצור אותו ולמנוע ממנו גישה לאמצעים קטלניים כמו נשק, מקום גבוה שממנו ניתן לקפוץ כמו גשר, או אפילו הכדורים בחדר האמבטיה, נוכל ממש להפחית את שיעורי האובדנות. הגבלת אמצעים היא אולי הכלי המרכזי ביותר למניעת אובדנות, ואנחנו רואים את זה למשל במחקרים על צה"ל, שלפני עשור החליט למנוע יציאה עם נשק הביתה לחיילים שלא נמצאים בכוננות. הפעולה הזו בלבד הפחיתה את שיעורי האובדנות בקרב חיילים ב-75% מ-40 חיילים מתאבדים כל שנה לפני עשור לכ-15 מתאבדים בקרב חיילי צה"ל כל שנה כעת. כמובן שכל התאבדות היא כאב גדול, אבל זאת ירידה משמעותית. והסיבה לכך היא האמביוולנטיות. כשאני נתקל בדחף אובדני ויש לי אמצעי התאבדות שנמצא ברשותי, שנמצא נגיש לי, הסיכוי שאני אעשה את זה, שאני אעשה את הפעולה האובדנית, גבוה הרבה יותר. אבל שאין לי את האמצעי הזה, יכול להיות שהדחף הזה יעבור, יכול להיות שמישהו יתקשר אליי, מישהו ידבר איתי, אני אראה משהו שמעניין אותי, והנה החלק השני של האמביוולנטיות, הרצון לחיות, תופס מקום. השאלה השנייה שהרבה פעמים שואלים כשמדברים על אובדנות, היא בעצם מה הביא את האדם אל הגג? מה גרם לו לכאב הנפשי הבלתי נסבל הזה, ש... מביא אותו לבחירה במוות על פני החיים, שהרי אנחנו מכוותים ב-DNA שלנו לאורך מיליוני דורות לשרוד, לא לוותר על המשך החיים שלנו. ובכל זאת, שורה של מאפיינים ולפעמים גם אירועי חיים מובילים את האדם להרגיש שטוב מותו מחייו. אז התשובה לשאלה הזאת קשורה למכלול גורמים. אין סיבה אחת... מיוחדת שבגללה אנשים מתאבדים, אבל בהחלט שיש מספר גורמים ששווה לשים אליהם את הלב. אולי הדבר הראשון שחשוב להגיד זה שאנשים שמתאבדים הם לא אנשים שמחים, הם סובלים מכאב נפשי בלתי נסבל, בדרך כלל הפרעה נפשית כמו חרדה או הפרעה ביפולרית. אלה הם מאפיינים שגורמים לאדם כאב לאורך זמן, ומכיוון שכך אנשים שסובלים מהפרעות נפשיות נמצאים כבר בסיכון מוגבר. אחת ההפרעות הקשות ביותר שקשורה מאוד להתאבדות היא הדיכאון. דיכאון הוא לא דיקי, הוא לא איזה יומיים-שלושה של הרגשה רעה או אין חשק לכלום. הוא שבועיים לפחות של מצב רוח שלילי וחוסר עניין דרמטי בדברים. זה ירידה משמעותית בתפקוד. וכשאני רואה מישהו כזה, שאני חושש שחבר או אדם קרוב אליי הוא כזה, עליי להמשיך להסתכל על הסימנים ולהבין האם הוא סובל מדיכאון. אז מה מאפיין את הדיכאון? דיכאון הוא קודם כל עניין רגשי. האדם עצוב, אין לו חשק לכלום, אין לו רצון לכלום, הוא מרגיש כאב מאוד גדול. אבל המאפיינים הראשונים של הדיכאון, וזה אולי מפתיע, הם דווקא גופניים. אולי הסמן הראשון לדיכאון זה הקושי לישון. האדם לא מצליח להירדם, וכשהוא נרדם כבר, הוא מתעורר באמצע הלילה ולא מצליח לחזור לישון. זאת תופעה קשה מאוד ומדכדכת כשלעצמה. גם חוסר התיאבון, שום דבר כבר לא טעים לי, שום דבר כבר לא מעניין אותי לאכול. כנ"ל חוסר הריכוז, או קושי גדול לקבל החלטות. כמובן שגם בצד הרגשי לדיכאון יש מאפיינים מרכזיים, כמו הייאוש, חוסר התקווה, חוויית חוש... חוסר הערך, ולכל אלה מתלווים מחשבות אובדניות. הדיכאון הוא קטליזטור חריף לאובדנות. זה כמו שאנחנו מסתכלים על שפעת, שאחד מהסימפטומים שלה הוא חום, ככה אחד מהסימפטומים של הדיכאון זאת האובדנות והמחשבות האובדניות. לכן, כשאדם נמצא בדיכאון מסביבנו, עלינו להמשיך להסתכל עליו, לבדוק מה קורה איתו ולהושיט לו יד לעזרה. והדבר הקשה מאוד בהקשר הזה, הוא שמצד אחד דיכאון הוא בר טיפול. יש לנו היום כלים טיפוליים מצוינים להפחית את הכאב העצום שמלווה לדיכאון. אבל מצד שני, רוב האנשים שנמצאים בדיכאון, 90% מהם, לא פונים לטיפול. למה? כי אולי אחת הסיבות המרכזיות לפנייה לטיפול זה ההבנה שיש סיכוי שמשהו ישתנה. ובתוך הדיכאון, אחד מהמאפיינים המרכזיים שלו זה הייאוש וחוסר התקווה. התחושה שאין סיכוי שמשהו יקרה ויעזור לי. אין סיכוי שהכאב הזה יחלוף לעולם. אז למעשה, באופן אינהרנטי, בתוך הדיכאון מופיע גם הקושי לקבל עזרה ולפנות לסיוע. שוב, כאן אנחנו נכנסים בתמונה, האנשים היקרים לאדם האובדני, בכך שאנחנו צריכים לעזור לו ולשכנע אותו לפעמים לפנות לטיפול ולקבל עזרה, זה ממש יכול להציל חיים. אחד מהפרדוקסים המרכזיים ביותר בהקשר של דיכאון ואובדנות, הוא נושא קבלת ההחלטות. למעשה, חלק ממה שנפגע באופן דרמטי כאשר אדם סובל בדיכאון, זה היכולת שלו לקבל החלטות. החשיבה של האדם האובדני או הדיכאוני היא פסימית, קונקרטית ומאוד מאוד נוקשה. זה לא זמן לקבל החלטות דרמטיות, שכן החשיבה ממש מעוותת. אבל האדם הדיכאוני שנמצא עם מחשבות אובדניות עומד בפני ההחלטה החשובה בחייו האם לחיות או למות, כאשר מערכת קבלת ההחלטות שלו אינה עובדת כנדרש. לכן כשאנחנו רואים ומתמודדים או מטפלים באדם דיכאוני, המטרה שלנו היא לא להגיד לו החיים יפים. המטרה שלהם היא להגיד לו, רגע, חכה קצת. אולי כרגע זה לא הזמן לקבל החלטות כאלה דרמטיות. חכה כמה ימים עד שתוכל לחזור לקבל החלטה באופן רציונלי, הגיוני, שקול, ואז תחשוב שוב על העניין הזה. האמביוולנטיות תעזור לנו שם כדי שעוד כמה ימים הוא יוכל לקבל אולי החלטה אחרת. מתוך כל המאפיינים הפסיכולוגיים והבין-אישיים המגוונים, שקשורים לנטייה האובדנית ולעלייה של האדם על הגג באופן סימבולי, לצד הדיכאון, אני רוצה להדגיש בעיקר את הקושי הבין-אישי ותחושת הבדידות. תחושת הבדידות היא דבר שגורם כאב נפשי ומובילה אנשים להתאבדות. נכון, אנשים יכולים להיות בודדים באופן אובייקטיבי, שאין אנשים מסביבם, אבל חשוב לזכור שהם יכולים להיות גם בודדים באופן סובייקטיבי, כהרגשה, גם אם יש להם... עשרות אלפי חברים בפייסבוק, מאות אנשים מסביבם, והם בתוך קהילה או משפחה או חברה שהיא כביכול תומכת. הבדידות גורמת לאדם לתחושה שאין מי שיעזור לו, שהתמיכה החברתית חסרה, ובעיקר שהוא לא שייך. לשייכות יש ערך אדיר במניעת אובדנות. אנחנו כחברה, כקהילה, כבני אדם, ככל שנגביר את תחושת השייכות של האנשים הפגיעים בחברה אלינו, למסגרת שלנו, לבית הספר, לתנועה, לקהילה בה אנחנו גרים או למדינה בכלל, נפחית את שיעורי האובדנות באופן ניכר. דוגמה מצוינת לכך זה אפליקציה שפיתחו אנשים בארצות הברית, שבה אתה יכול ללחוץ כאשר אתה נמצא בסיכון אובדני, והאפליקציה תשלח מסר לשני אנשים שחשובים לך ותגיד להם, שיש כאן אדם בסיכון ויבואו לעזרתך. האפליקציה הזו, למרות שפותחה והיא רעיון נהדר, פשוט לא הצליחה. וכששאלו אנשים בסיכון האובדני שהשתמשו באפליקציה, למה האפליקציה הזאת לא עובדת, הם אמרו תשובה שהיא אולי מצמררת. הם אמרו, אם היו לי שני אנשים להכניס לתוך האפליקציה כאנשים משמעותיים, שאני חושב שיוכלו לעזור לי, לא הייתי עולה מלכתחילה על הגג, ומלכתחילה לא היו לי מחשבות אובדניות. הבדידות הורגת. ומכיוון שכך, אנשים שנמצאים בעמדה בודדת יותר, אנשים שלא משתפים את הסביבה, אנשים שמרגישים לא שייכים, נמצאים בסיכון מוגבר. כאן כמובן צריך להתייחס לנתון מאוד משמעותי בתחום האובדנות. כ-80% מהמתאבדים בעולם הערבי וגם בישראל הם גברים. גברים מתאבדים פי ארבע יותר מנשים. הסיבות לכך מגוונות, זה קשור לבחירת אמצעים, זה קשור לאימפולסיביות, אבל זה קשור גם... לחוסר היכולת לבטא מצוקה ולתחושת הבדידות הפנימית שחלק מהגברים חווים. למעשה, זה אומר שאנחנו הגברים חווים כאב נפשי, אבל לא מרגישים שאנחנו יכולים לבטא את הכאב הנפשי הזה ולקרוא לעזרה, לחשוף את עצמנו. אנחנו מרגישים לבד. הסטיגמות שאם אתה גבר אתה לא צריך לבכות, או שמה זאת אומרת... תתגבר, תתחשל, הסטיגמות האלה עולות לנו בחיי אדם. גם גברים צריכים להיעזר, צריכים לבטא מצוקה וצריכים לפרוץ את מעגל הבדידות הזו שגורם לנו בסופו של דבר למות כתוצאה מהכאב הנפשי הבלתי נסבל. ואת זה אפשר לעשות כבר היום. מאפיין מרכזי נוסף שעליו חשוב לי לדבר הוא הטריגר. אירועי החיים השליליים שפוקדים אותנו והופכים את הכאב הנפשי לחריף כל כך, כמו הקש ששבר את גב הגמל. אירועי חיים הם תוספת על הכאב הנפשי, על הפרעות נפשיות, על תחושת בדידות וחוסר שייכות. אבל הטריגר הזה הוא חשוב, כי הוא זה שמעביר את, לפעמים את האדם ממחשבות אובדניות לסיכון להתנהגות אובדנית ולהתאבדות. לכן, אדם שסובל כרגע מאיזשהו בעיות בפרנסה, כמו למשל אבטלה, מה שקשור מאוד לקורונה, או ערך חווה שיימינג, או בולינג בכל מיני מסגרות, חווה אובדן של קשר, כמו פרידה או גירושים, כל אלה יכולים בהחלט להיות מזרזים של הסיכון האובדני, ולכן חשוב מאוד לשים אליהם לב. ועכשיו אולי לשאלה החשובה מכולם. אז מה עושים? מה אנחנו כחברה, כקהילה, כבני אדם, יכולים לעשות כדי למנוע את ההתאבדות הבאה. וכאן אני רוצה להתחיל ולהגיד לכל מי ששומע אותנו, למרות מה שנדמה לפעמים, התאבדות היא לא גזירת גורל. אפשר וצריך למנוע אותה, ויש לנו גם דרכים לעשות את זה. אז הדבר הראשון שאנחנו מבינים, זה בשביל למנוע התאבדות אנחנו צריכים לזהות את האדם מסביבנו שנמצא בסיכון. ראינו דרך המספרים שזה לא איזושהי תופעה נדירה שקורית אי שם במשפחות אחרות או קהילות אחרות או שכונות אחרות. זה קורה כאן מסביבנו. ומכיוון שכך, הדבר הראשון שאנחנו צריכים זה לפקוח את העיניים, להסתכל ולזהות מי נמצא בסיכון. הרבה פעמים אנחנו מתייחסים לאמירות אובדניות כמעין משהו שהאדם רק אומר. המיתוס שאומר שמי שרוצה להתאבד לא מדבר על זה, ומי שמדבר על התאבדות לא יתאבד בסוף. המיתוס הזה הוא שגוי. אז כשאדם מדבר איתי על זה שהחיים לא שווים את זה, שעוד מעט הוא כבר לא יהיה כאן, שכבר אין מה לדאוג לו, כי הוא את החיים האלה כבר סיים, או שאפילו אומר לי, אני רוצה להתאבד, נמאס לי מהכל, עליי לקחת אותו מאוד ברצינות. גם רמזים עקיפים, אמירות של פרידה, או אפילו כתיבת מכתבים, מסירת רכוש אישי לאנשים אחרים, כל אלה הם גורמי סיכון. והתנהגויות שאנחנו צריכים לשים אליהן לב. בתוך הדיכאון דיברנו על הדרך לזהות דרך היעדר התפקוד, הירידה הדרסטית בתפקוד, והדבר הזה שאנחנו קוראים לו אנהדוניה, חוסר העניין בדברים שעניינו את האדם. אדם שאהב לשחק טניס או לשחק כדורסל ופתאום כבר לא אכפת לו. נער שהיה ללכת לתנועה ופתאום לא מעניין אותו כלום. מישהו שהיה מאוד להתעסק באיך הוא נראה מבחינה חיצונית ופתאום הוא מוזנח ומרושל ושום דבר לא מעניין אותו. כל אלה הם גורמי סיכון לזיהוי. ומעבר לזה, האינטואיציה. אני מסתכל על האדם והאינטואיציה אומרת לי, משהו לא טוב קורה איתו. משהו עובר עליו והוא לא כתמול שלשום. אם עד כה התעלמנו ואמרנו, טוב, זה יעבור, עכשיו אנחנו מבינים שאי אפשר לסמוך על זה שזה פשוט יעבור, צריך לעשות מעשה. אז אחרי שזיהינו או הרגשנו שמשהו לא טוב קורה עם האדם שמסביבנו, הדבר השני שצריך לעשות כדי להציל חיים הוא פשוט לשאול. לשאול זה אומר לשאול באופן ישיר, זה לקחת את האדם הזה לשיחה. בארבע עיניים, בלי טלפונים, עם זמן ועם קשב, ולשאול אותו באמת, מה שלומך? מה עובר עליך? מה קרה בתקופה האחרונה? איך אתה מרגיש? איך עוברים עליך האירועים האחרונים? לשמוע באמת, בלי ביקורתיות, בלי שיפוטיות, בלי לתת עצות. לשמוע כדי להקשיב. אולי הדבר הכי חשוב שאנחנו רוצים בחיינו כבני אדם, זה שמישהו יראה אותנו, יראה אותנו באמת. ושיחה כזאת, יכולה קודם כל לגרום לאדם להרגיש שמישהו רואה אותו, ולזה יש תפקיד מפתח בהפגת הבדידות וגם בהפחתת הסיכון האובדני. אבל לשאול אותו זה לא רק לשאול מה שלמה, כי אם אנחנו רואים שמצבו קשה, ואם הוא עונה לנו, שהוא סובל מדיכאון, או שהוא חווה ייאוש, או חוסר תקווה, או חוסר טעם לחיים, עלינו לשאול אותו באופן ישיר על אובדנות. נכון, המיתוס שמסתובב בסביבתנו, או בעולם בכלל, אומר שאם נשאל באופן ישיר על אובדנות, נכניס לאדם מחשבות לראש. המיתוס הזה הוא שגוי. ושוב, הוא עולה לנו בחיי אדם. כשאנחנו שואלים באופן ישיר, אנחנו בעצם אומרים לאדם שמולנו, איתנו, אפשר לדבר על זה. אנחנו לא חוששים מלגעת באובדנות. אי החשש הזה מאפשר מענה ישיר לשאלה הזו. לשאול באופן ישיר זה להגיד, אני שומע את הכאב שלך, אני שומע שאתה סובל מדיכאון. אתה יודע, אנשים שסובלים מדיכאון לפעמים גם חושבים מחשבות על התאבדות. האם אתה חושב על התאבדות? האם אתה חושב לסיים את החיים שלך? שאלה ישירה, תזמין גם תשובה ישירה. אני אספר לכם על מחקר שהוא מחקר בעיניי מסעיר שעשינו בקרב 11,000 בני נוער ברחבי אירופה, מהם 1,200. בני נוער בכיתות ט'-י"א בישראל. זה היה מחקר אורך, אחת מהשאלות ששאלנו אותם הייתה, האם עשית ניסיון אובדני בחצי שנה האחרונה? מאה מהם אמרו לנו, עשיתי ניסיון אובדני בחצי השנה האחרונה. ואז שאלנו אותם, האם סיפרת למישהו על הניסיון האובדני? שליש מהם אמרו, לא סיפרתי לאף אחד. כלומר, הפעם הראשונה שהם סיפרו על הניסיון האובדני שלהם, הייתה לשאלון וזה לא היה איזה פסיכולוג או פסיכולוגית עם עיניים אמפתיות. ואנחנו שאלנו את עצמנו למה? איך יכול להיות שהצעירים האלה, בפעם הראשונה שהם מספרים למישהו שהם עשו ניסיון אובדני, זה לשאלון. ושאלנו גם אותם, והתשובה שלהם הסעירה אותנו. הם אמרו, אף פעם לא שאלו אותי לפני זה. ולכן התשאול הישיר הוא חשוב כל כך, כי הוא מאפשר לנו לדעת באמת מה מצבו של האדם. ומאפשר לנו באמת להגיש לו עזרה אם הוא נמצא במצוקה כל כך חריפה שהוא בעצם כמעט על הגג. הרבה פעמים אנחנו חוששים לשאול, וזה מכיוון שמה יקרה אם הוא יגיד לנו כן? מה יקרה אם נגלה שלאדם מסביבנו יש מחשבות אובדניות? וכאן חשוב להדגיש, כשאדם אומר לי שהוא נמצא בסיכון, שיש לו מחשבות אובדניות, שהוא רוצה להתאבד, המטרה שלנו, כאנשים בקהילה, המטרה שלנו כשומרי סף במניעת אובדנות היא לא לטפל, היא לא להיות גיבורים ולמנוע, היא לא להציל את כל העולם, היא רק להפנות לקבלת סיוע. יש אנשי מקצוע מצוינים שיודעים לעשות הערכת סיכון ולטפל בדחפים אובדניים כך שנוכל להפחית אותם. כאנשים מהיישוב עלינו להפנות לקבלת סיוע, לשכנע את האדם דרך עיניים אמפתיות ורגישות שאפשר להרגיש אחרת, שאפשר להתמודד עם המצב הקשה דרך טיפול. ואם הוא לא משתכנע, לקחת אותו יד ביד ולהפנות אותו לאנשי טיפול, למסגרת טיפולית, בבריאות הנפש או אפילו בקהילה. זה ממש יכול להציל חיים. אז על מה דיברנו בהקשר של מה עושים? דיברנו על זיהוי, דיברנו על תשאול ודיברנו על הפניה. אלה שלושת המרכיבים של שומר הסף. שאם נוכל להפנים אותם ולעשות אותם בפעם הבאה שנפגוש אדם בסיכון, יש סיכוי שנוכל לספר לנכדים שלנו שהצלנו חיים באופן ממשי ובאופן מעשי.